קאק דילה, שתות החוצ'אץ'. חברים, הגיע הזמן להתחזלש. הגיע הזמן להתחשבן. למה תשרי, he's gone. And you know, as they moreed the tar, they moreed the gashem, he's now here, you know? It's time to moreed that gashem and get time to get to להתחשבן. You know what it means? לא באמת חזרה לשגרה, תשמעו. פתאום אני קם בבוקר ואני אומר לעצמי, להזזל, כאילו זהו, אין שום חג. איזה יום היום? אמרתי, אוקיי, יש לי עוד כמה ימים, ואז יש לי עוד איזה סופש. נותנים לנו ככה לנחות. נחיתה רכה, איזה טוב הקדוש ברוך הוא. לא מפיל עליך את הכל בבת אחת. ואז הוא מתחיל לחשבן אותך. על אליי, מה שנקרא, שיהיה חשבון טוב. שיהיה חשבון טוב, מה שנקרא, שיחשבנו אותנו בעל הכיפק, מה שנקרא, אוי! תקשיבו לשירים שלי, עזבו אתכם שטויות, אוי.